נתחיל את ההצגה שלנו. כן, מדוע לא? הציעו לי לבוא, לזרום עם הקדמה ולא להישאר מאחור. בואו נתקדם קצת, בואו נתקדם קצת, בואו נשתדרג קצת, בואו נשתדרג קצת. הגיע דואל מראש העיר. פיצה! אין כמו פיצה! בואו נתקדם קצת, בואו נתקדם קצת, בואו נשתדרג קצת, בואו נשתדרג קצת, בואו נתקדם קצת, בואו נתקדם קצת, בואו נשתדרג קצת. בואו נשתדרג קצת.